אז מי זה היה יהודה עמיחי שלכבודו אנחנו רוצים להקים שכונה? יהודה עמיחי היה משורר חשוב, אבל לפני שהוא היה משורר חשוב, אנחנו יודעים שהוא הספיק ללחום נגד הנאצים במלחמת העולם השנייה. הספיק ללחום בפלמ"ח במלחמת העצמאות ב-1948. במלחמה הוא גם איבד את המפקד שלו. איבד מפקד, חבר יקר, אבדה שהשפיע עליו אחר כך רבות על שיריו. שירה מיוחדת מאוד של יהודה עמיחי. הוא היום נחשב לאחד המשוררים החשובים בהיסטוריה שלנו, עד כדי כך שזכה בפרס ישראל על שיריו, והיה גם מועמד פעמיים לפרס נובל. ובשיריו הוא הצליח לשלב בין פיוטים לבין עברית מדוברת. ולכבוד האדם הזה שכל כך אהב את ירושלים וכתב עליה הרבה, גם שירים קשים וגם שירים שמחים, פה רוצים להקים לכבודו שכונה. אבל אנחנו מדברים על ירושלים, הדברים פה קורים לאט, צריך סבלנות בירושלים. אבל יום אחד אולי אתם ואני נשב פה ונקרא ספר, ספר שלו, ספר של שיריו. בינתיים אין שכונה, אבל לאורך הרחוב פה, רחוב עמק רפאים, יש שירים שלו על שלטים.